אז שלום כולם, אנחנו ממשיכים במסע לעבר ההחלמה, וכמובן שהיום אנחנו עם היומן המופלא, קבלו אותו. כן, אני רק רוצה להגיד שלפעמים היו לי מחשבות פשוט לוותר עליו, פשוט למסור אותו למישהו, כי אני כבר לא צריכה אותו אישית, אבל כל פעם משהו קרה ואנשים החזירו לי אותו חזרה. כאילו אני צריכה לעשות עם זה משהו גדול אחר כך, אז הנה זה קורה. היום אנחנו יוצאים למסע לעבר הילדה, יוליה, הקטנה שהייתה. ואנחנו מגיעים ממש לעידן שבו הייתי משחקת עם כל הבובות, עם הברביות, ואנחנו יודעים כמה שגם היום זה כל כך מעסיק ילדים, כל המשחקי ברבי האלה. ואני רוצה להראות לכם צילום שעשיתי של כל שרשרת הברביות המופלאות. אתם רואים, זה תערוכה, תצוגה שהיינו עושים להם עם הריקודים, ופה עשינו להם תצוגה כזאת שהם נמצאים ויושבים ממש בשמש. זה ברבי וקן. יפה, נכון? זה היה ממש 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 מעסיק אותי, אותי ואת אחותי. ואני זוכרת כמה הדמויות האלה הן היו ממש משפיעות על הדימוי שלי, של איך אני רואה את היופי, איך אני רוצה שהגוף שלי יראה, איך אני רוצה שהחיים שלי יהיו. והדמויות עם הרגליים הדקיקות האלה, זה לא יאמן כמה הם, כמה השפעה יש להם. ואני רוצה להקריא לכם קטע שכתבתי. אז עידן הברבי. עידן הברבי היווה עבורי ועבור אחותי מפלט מסוים ורגעי אל מציאות נוצצת וזוהרת. לכל אחת מאיתנו היו כ-10 בובות ברבי שונות, להם היינו עורכים מסיבות, תחרויות ריקודים, ביקורים בים. אותו הצבנו במו ידינו, והרשימה עוד ארוכה. ככל שהעולם הזה שיצרנו היה מתרחב ומקבל נפח חיים, כך יותר ויותר רציתי בכל מאודי להיות שם. פשוט להצטמק לגודל זהיר כל כך, רק כדי לחוש לכמה שניות את תחושת היופי והזוהר שאופפת את העולם הזה. יותר מאוחר היה לי אפילו ידיד שהיה קורא לי ברבי, וזה היה גורם לי לרצות להיות עוד יותר כזאת. אז אני זוכרת שהרגשתי כאילו הפנטזיה הופכת למציאות, כאילו אני באמת הופכת להיות סוג של ברבי כזאת. ודמות נוספת שמאוד מאוד הייתי אוהבת, תכף אני אראה לכם, זאת, מזהים? בת הים הקטנה. ובהחלט תראו איזה גזרה, איזה שיער, איזו תדמית. בהחלט משהו שכל ילדה, אני זוכרת בזמנו, הייתה ממש רוצה להיות כמוה. ואני זוכרת כמה שהייתי אוספת את כל המדבקות האלה ואת כל הדמויות האלה לתוך החיים שלי, וממש איפשהו בלב כאילו הייתי רוצה להידמות לזה. הייתי אמנם צעירה, אבל זה דפוסים שנכנסים ונכנסים לנו ממש מגיל צעיר. ואני אקריא את כמה שורות האחרונות. בת הים הקטנה הייתה דמות נערצת נוספת, שהופיעה בכל מקום, בכל צורה. החל מסדרות טלוויזיה וחלה במכתביות שונות ומשונות שאספתי במרץ רב. דמות נסיכה יפה שחיה לה במעמקי הים ומוצאת את אהוב ליבה דווקא בעולם אחר. היא נאלצת להקריב חלק מגופה ומייחודיותה על מנת לחיות יחד עם הנסיך, ובכך למעשה היא מוותרת על עולם שלם וקסום ועל משפחתה שבמעמקי הים. אין ספק שניצני הרעיון, ההקרבה החיצונית למען משהו פנימי וחזק יותר, הופיעו אז. לאחר מספר שנים של גיבושם וחיזוקם,
הגוף כבר היה מוכן לקבלת הפקודות. תשמעו, ההשפעה הזאת בגיל ילדות, אין ספק שיש לה כזאת השפעה ענקית עלינו כמבוגרים. והמסר שלי זה ממש לשים לב במה אנחנו כילדים היינו עוסקים, ומה אנחנו מעסיקים ומראים לילדים שלנו. לי יש היום שני ילדים, את מאור ואת רעות. רעות היא בת 2.5, והבובות שאני נותנת לה לשחק הם בכלל לא בדמות של ברבי, הם בובות הכי בשרניות שיש, הכי פשוטות, הכי אמיתיות. ובעיקר אני אוהבת להביא לה לשחק עם תינוקות אמיתיים, כי בסופו של דבר גם היא תהיה אימא, זאת אומרת, המשחק הופך למציאות. אבל מדהים כמה שתבניות בגיל צעיר מעצבות לנו את הרצונות גם בגיל מבוגר יותר. ואני יודעת שהדרך הזאת שאני עברתי גם להשלמה עם הגוף שלי, להרגיש אותו, איך אומרים, במלוא הטוב איתו, הייתי אמורה ממש לעשות סוג של מחיקה או רענון מחדש לתוכנה הזאת שהייתה לי בפנים, שרזה זה יפה, שהדוגמניות הנפלאות זה מה שיש בכותרות. ואני רוצה לתת לכם הצצה למשהו שנעשה בסרטון הבא, גם דמויות של דוגמניות שהייתי פשוט תוספת ומדביקה. תראו, אנחנו מגיל צעיר מאוד מאוד מושפעים, והתקווה שלי שניתן באמת לדור הזה, לילדים שלנו, את המשהו הזה שייתן להם תבנית בריאה, מאוזנת, נכונה, להיות במציאות, בעולם הזה, שכולו תמיד נותן סימנים שרק ככה תראה וככה תרגיש טוב. אני רוצה שאנחנו נבנה כאן מודל חדש, שטוב יכול לבוא מזה שבן אדם מחובר יותר לאנשים שסביבו בצורה נכונה, יודע לתת מחמאות לעצמו, לאחרים, שלא משנה איך הוא נולד ואיך הוא נראה, שהוא אוהב את איך שהוא ואת מה שהוא מביא לעולם, כי המסר הפנימי הוא הרבה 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 יותר חשוב נקרא לזה העטיפה החיצונית הזמנית הזאת של 70, 80, 60, 100 שנה. אנחנו כאן באנו לעשות הרבה יותר מהזמן הקצר הזה. אז לפני שניפרד, אני רוצה להראות לכם משהו מעניין שהחלטתי שנעשה. יש לי כאן את הצמח הזה שיש בו גם את הדפים, והוא פשוט נמצא עכשיו קרוב קרוב למיטה שלי, קרוב קרוב אליי, כי אני באמת מאמינה ורואה כמה טבע זה דבר מרפא. אני היום מעבירה המון תוכניות טיפול והחלמה בטבע לאנשים שקצת יצאו מהאיזון או הרבה יצאו מהאיזון. אני שולחת אתכם באהבה לבוא אל הטבע, להביא את הטבע אליכם, להתאזן, לקלוט שאנחנו נמצאים במצב טוב ולאהוב את מי שאנחנו. אז נתראה בסרטון הבא, ועד אז שיהיה לכולם יום נפלא ואוהב.